קצר מה שלמדנו פעם שעברה, נתחיל, ספר כך מרחב. אשרי תמימי דרך הולכים בתורת השם. אז יש לנו פה תמימי דרך שהם הולכים בתורת השם, רבנו יבאר את זה בהמשך באריכות. דע שעל ידי התורה מקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים ומתפללים, ואכן בחשיבות של ישראל נתעלה ונתרומם בפני כל מי שצריכין, הן ברוחני הן בגשמי. אז רבנו מעריך פה שאנחנו צריכים שיעלה החן והחשיבות של עם ישראל ברוחניות ובגשמיות, וזה על ידי שלומדים תורה. על ידי שלומדים תורה זוכים שהתפילות והבקשות שאנחנו מבקשים ומתפללים מתקבלים, זה ברוחני, וגם בגשמיות החן והחשיבות של עם ישראל עולה. כן, אמן. הוא לא כותב לימוד התורה, הוא אומר על ידי התורה. לא, הוא יגיד בהמשך שזה אפילו לימוד תורה בכוח, שאדם ממש עומד ב... חן וחשיבות זה דבר גשמי? חן וחשיבות, בוודאי, דבר גשמי, מה זה? כשאתה מדבר כלפי הקדוש ברוך הוא, אז ודאי שזה דבר רוחני. כשאתה מדבר כלפינו, כלפי העולם, אז זה דבר גשמי. אבל האמת שרבנו קושר את הגשמי והרוחני יחד. זאת אומרת, אדם שיש לו חן גשמי, יש לו... איזה חן גשמי? מה זה חן גשמי? אם יש לך חן זה מהתורה. יפה, יפה אמרת. יפה אמרת. אז אנחנו כבר דיברנו בשיעור שעבר על זה שיש גלגול של ושתי. מה צריך לתקן את ושתי? למה הורידו אותה בגלגול כדי שהיא תתוקן? הרי גלגול זה חלק מתיקון. ושתי ירדה בגלגול? כן, אתה תראה ברמה מפנו, הוא כותב לך שם על ושתי, כל מיני רשעים, כל מיני רשעיות גדולות, הוא בא בגלגול זה, ואז בגלגול הזה, ואז הוא נתקן, ואז הוא זה, כל פעם נתקן, לא זוכר. טוב. לא יודע, סתם גויה. אני בכלל שואל, כן, מה אתה צריך לתקן את ושתי? מי צריך לתקן אותה? אז תלך לאלף עזאזל, מה היא מעניינת? אז דיברנו על זה שהרעיון הוא שכל כוח בעולם, יש לו שורש רוחני, והוא צריך להגיע לתיקון שלו. כל חן, כל יופי, כל דבר. ואמרנו שאפילו כשאתה רואה את התיאור של הגאולה אצל רבי נחמן במגילת סתרים, אתה רואה שהמשיח הוא יהיה סוג של משהו כמו איזה מטאור כזה, שכל העולם הולכים אחריו ונמשכים אחריו ורודפים אחריו, כמו שאתה רואה את זה קצת, דוגמה של זה, כן? מעין זה. כוכב רוק, שאנשים כאילו משתגעים אחריו, אוהבים אותו, הם לא יודעים מה לחשוב מרוב שהם אוהבים אותו. אז כמובן זה לא כוכב רוק, כן? אבל הרעיון הוא שיהיה לו כזה חן, שאנשים תחרפנו, כאילו יעזבו את כל מה שיש להם. גם על התורה כתוב, כן? שאנשים ירדפו אחרי התורה כאילו שזה יותר מכסף וזהב, על כל הדברים. זאת אומרת, מה יקרה בעצם? בעצם מה שיקרה, שהכוחות שכבר היום קיימים בעולם, כבר היום יש כאלה חן, יש כזה חן בעולם, זה יעלה לצד של הקדושה, אבל ההדגשה היא שיהיה על זה עוד תוספת נפלאה שיש לכוח הרוחני, לכוח השלמות, יהיה בזה שלמות, זה לא יהיה רק שזה יהיה בקדושה, זאת אומרת זה לא רק שהמטוס שהכי משוכלל בעולם יהיה בידיים של עם ישראל והם יעשו בו דברים נפלאים, זה לא רק שהכוכב רוק הוא יהיה דתי, אלא גם על זה יהיה תוספת כוח ושלמות רוחנית. תוספת חן, יותר חן מה שיש לכוכב רוק הזה, כי יהיה בזה את השלמות הרוחנית של זה. בסוף החן מגיע מחיבור של רוחני וגשמי ביחד. זה מה שיוצר את החן. אנחנו נגיע לזה עכשיו, שבעצם המילה חן מורכבת מהאותיות ח' ונון. החיבור הזה הוא זה שיוצר את החן. מה זה החטא? החטא זה האור של התורה, האור הרוחני. והנון זה הכלים הגשמיים שבתוכם שורה האור הרוחני, התורה, הקודש, החוכמה. אז רבנו אומר שהחן והחשיבות של עם ישראל עולה על ידי התורה. התורה נקראת האלה תאבים ויעלת חן, שמעלה חן על לומדיה. אדם שלומד תורה עולה חן. הסיפור הוא שהתורה הזאת, רבנו אמר אותה כשרבי נתן התקרב אליו. רבי נתן אמר לו, רבנו, לפני שהתקרבתי אליך,
איזה חן היה לי אצל ההורים שלי, אצל החמי. לא יודע, כולם היו אוהבים אותו, פתאום. הוא רק התקרב, כולם רבים איתו וכועסים עליו, הלך החן, מה שנקרא. אז רבנו אמר לו, תשתדל ללמוד תורה אחרי התפילה. לדעת התורה, לימוד תורה בכוח, יהיה חן גם לתפילות שלך שהתקבלו, וגם לתורה. וכל התורה הזאת נאמרה בעצם על רבי נתן, יש כאן עוד דברים שהיה קרה, אחר כך הוא חזר ואמר לרבנו על זה אחרי זה הוא חזר, אמר לרבנו שאינו יכול בשיחו לברר בירור גמור מלימודו שהעיר לו לעבודתו יתברך כמו שמש, התורה הקדושה נקראת שמש. אז רבנו אמר לו, צריך שזה את הלבנה. קודם הלבנה, ועל ידי זה זוכים לשמש. וזה צריך אבל באופן שתלמד בכוח, ויהיה לך חיות ונחת מהלימוד. קיצור, כל התורה הזאת נאמרה בעצם לרבי נתן, שהוא התקרב לרבנו בהתחלה. אז עוד מעט נראה שזה נפלא מאוד קשור עם רבי נתן, יש פה ממש רמז כזה שרבנו גדל. רבי נתן היה למדן עצום, לפני שהגיע היה למדן עצום. נכון. אבל סתם ככה, באופן כללי, התורה שייכת לכולם, לא? נכון. כי על ידי תורה, כל אחד מתעלם בחן שלו. גם לומד תורה, יש לו מאור פנים. נכון, אבל בעצם מה שאמרת, יש כאן שאלה יפה. אתה שואל, רבי נתן כל הזמן למד תורה, מה רבנו חידש לו שאמר לו, לא, תלמד ועל ידי זה יהיה לך חן. אז אפשר להגיד שזה בדיוק החידוש של התורה הזאת, שהדברים שאתה עושה אותם בסתמיות, הם פועלים, ודאי פועלים, אבל כשאתה מכוון במה שאתה עושה, כשאתה מכוון עם דעת, עם שכל, אז זה מאיר, זה מתגלה, יש לזה חן. זאת אומרת, מה זה החן? החן זה הרי החיבור של השכל עם הכלי המעשה, עם הכלים, עם הנון. זה נקרא ספירת המלכות, רבנו קורא לזה פה. החיבור הזה קורה, בעצם בוא נגיד ככה, אדם שמתפלל ומכוון כוונות הארי. בסדר? ולידו עומד עוד מישהו וגם מתפלל ולא מכוון כוונות הארי. האם התיקונים בעולמות נעשים אותו דבר בשתיהם? גם זה שמתפלל עם הכוונות, זה שמתפלל בלי הכוונות? לא. אז יש תיקונים שכן. בפשטות, כן. כל התיקונים שהארי, כל הדברים שהארי כותב שקורים בזמן התפילה, ייחודים עליונים, דברים, הכל קורה במילא. זה לא שבגלל שאתה מכוון. מה קורה כשאתה מכוון? אתה מאיר את זה יותר, אתה מגלה את זה יותר, אתה נותן בזה כוח יותר, אתה כאילו... אז זה בעצם הרעיון של התורה הזאת של רבנו. רבנו פה בעצם זה, התורה הראשונה של רבנו זה קריאה לזה שאתה צריך לעשות את הדברים עם שכל. צריך להסתכל בשכל של כל דבר. כן, אבל בלימוד עצמו יש לך לימוד תורה לשמה. וזה מה שצריכים לכוון. עכשיו, מה תכוון? שיהיה לי חן? אז אתה לא למדת תורה לשמה. אתה לא צריך לכוון שיהיה לך, זה קורה באופן, ממילא זה קורה לך. אתה לא צריך לבקש את זה. יש פה חילוק. או שאני מכוון שיהיה לי חן, ואז אני מפסיד את הלימוד תורה לשמה. או שאני לא מכוון, ואז לא יהיה לי חן. רגע, כשאדם מכוון ייחוד ברפאנו, ועל ידי זה הוא מכוון שיהיה רפואה שלמה. נכון, כן, תפילה זה שונה בלימוד תורה. רגע, האם התפילה שלו, עם הייחוד שהוא עשה, זה ייחוד לשמה או זה ייחוד רק בשביל שיהיה רפואה? זה ייחוד שגורם, בסוף גורם שיהיה. בתפילה זה שונה מלימוד תורה, שלימוד תורה זה משהו אחר. תפילה זה משהו אחר. אין סיבה שלימוד תורה לא יפעל את הסגולות שיש בלימוד תורה. אדם לומד תורה, מכוון את הדברים שהסגולות שיש בלימוד תורה שיפעלו והם פועלים. מכוון שיעלה חן. למה אנחנו צריכים חן? שיתקבלו התפילות, ושיתעלה החן והחשיבות של עם ישראל, שיתגלה מלכות השם בעולם. רבנו לא כותב שצריך לכוון פה שיהיה. זה הכוונה. מה זה לא כותב? כותב, צריך ללמוד, ועל ידי זה יהיה לך חן. ללמוד, אבל זה נעשה ממילא, זה לא צריך לכוון שיהיה לי חן. אז בשביל מה הוא מגלה לך את זה? מה? בשביל מה הוא מגלה לך את זה? הוא אומר לך, זה אחת מהסגולות של הלימוד. אבל הוא לא אומר לך תכוון לשם חן. לא, אז למה אומר לי את זה בכלל? לא צריך. הוא אומר לבד. ודאי שצריך מה. הוא אומר לך, בשביל שיתעלה החן והחשיבות, אתה צריך ללמוד תורה.
טוב, בוא נמשיך, נראה בהמשך, תראה בפירוש שכתוב את זה כמה פעמים, באופן חוזר והולך. כי איש הישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל של כל דבר, לקשר עצמו לחוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר, יתקרב אל השם יתברך על ידי אותו הדבר. מה זה להסתכל בשכל של כל דבר? אז יש בזה שלוש בחינות אפשר להגיד. קודם כל, הכוונה היא לרמזים שהקדוש ברוך הוא שולח לנו כל הזמן, מה שנקרא השגחה פרטית. בדיוק בא מישהו, אמר לך בוא, אני נוסע עכשיו לשם, ואתה חשבת ללכת לשם. יש בשם רב משה ברסלבר, תלמיד של מוארנת, של רבי נתן, שהוא אמר שיש לו קבלה מרבי נתן, שאם אדם מתלבט באיזה דבר, יתפלל להשם שהשם יתקן אותו בעצה טובה, וישים לב מה הקדוש ברוך הוא מזמן לו באותו רגע. בא מישהו, אומר, נגיד הוא התלבט, לנסוע למירון, לא לנסוע למירון, שם יש אצל רבי ישראל עוד 10 סיפור כזה שהוא התלבט, האם לנסוע למירון, לא לנסוע למירון, בא מישהו, לא, זה היה הפוך הסיפור. הסיפור היה שרבי ישראל קרדונר היה במירון, והוא התלבט אם לנסוע לטבריה. אז הוא עשה את העצה הזאת, ובא מישהו ואמר לו, אני בדיוק נוסע לטבריה, אתה רוצה להצטרף אליי? עכשיו, הוא לא אמר שהוא מחפש לנסוע לטבריה, לא כלום. בא מישהו מציע לו, והוא בדיוק התלבט לנסוע, הוא ראה בזה סימן משמיים, ואז הוא נסע, ובעצם הוא פגש את רבי ישראל עוד 10, וקירב אותו, וככה התגלגל בעצם כל הדפסת הספרים של רבנו, שהרב עוד 10, האש שלי תוקד עד ביאת משיח, אפשר להגיד שזה הכוונה באמת על הדפסת הספרים. שמה? הוא הפיץ את הספרים באופן נרחב ביותר, כן. אז זה התגלגל מזה שמסר את הרב קרדונר, היה מיוחד ביותר, אפשר לדבר עליו בהזדמנות. בכל אופן, אפשר לראות פה עוד משהו. הלך שלומדים פה על ינון, וינון הגיע לשיעור. אתה רואה מה זה? זה סוד גדול ביותר, עוד מעט נרחיב בסוד הזה. שלום עליכם הרב דורון. אז זה דבר ראשון של להסתכל בשכל של כל דבר. להסתכל בהשגחה פרטית שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותך. בא מישהו, מציע לך איזו הצעה, אתה חושב לעשות משהו, תתלבט, יש לך איזה... כן, אז ההשגחה הפרטית הזאת, זה להסתכל בשכל של כל דבר. דבר שני שלהסתכל בשכל של כל דבר, זה פשוט ללמוד תורה ולהבין את הסודות של מה שאנחנו עושים, מה שאנחנו מקיימים. מה הסגולות של לימוד תורה, מה הסוד בזה שאני עכשיו עושה ככה, מה הסוד בנטילת ידיים, מה הסוד בעניין הזה, בעניין ההוא. והדבר השלישי, להסתכל בשכל והחוכמה של בכל דבר, זה ממש להבין שיש אלוקות באותו דבר. זאת אומרת, הבעל שם טוב אומר, הפסוק אומר, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אז מה זה מוצא פי השם? ממש האור האלוקי שמחיה את הדבר הזה. הבעל שם טוב ממש הרגיל אותנו להסתכל בכל דבר שאנחנו, שלום עליכם, אולן. התקשרתי אליך, אמרתי שאני בא ב8:30. לא, בסדר. העיקר שאתה פה, זה חשוב לנו. כן, אז הבעל שם טוב הרגיל אותנו לדעת ולחשוב שכשאנחנו חיים בעולם, נזכור תמיד שהקדוש ברוך הוא מחיה את כל העולם, ודבר השם שמיים נעשו, ודבר השם מחיה את כל העולם, בכל פרט ופרט בבריאה, ויש בו אותיות התורה שמחיות אותו. ורבנו יש לזה גם תורה, שאפילו רק המחשבה הזאת לבד, שיש אלוקות שמחיה את הדבר הזה, את השולחן פה, את הספר, את האנשים, את כל העולם, על כל יצורה וברורה והכל, אפילו רק המחשבה הזאת לבד היא מה שנקרא מעלה משם את הניצוצות, מעלה את הכוחות שיש בעולם, את הסגולות שיש בעולם, את כל מה שיש, הכל זה עולה לקדושה, זה הכל מצטרף לקדושה. יש תורה ברבנו שכשאתה מסתכל על יהודי, אתה מסתכל על יהודי שהוא נמצא בחושך, הוא נמצא בהסתרה,
כן, הוא לפעמים אפילו לא יודע בכלל שיש הקדוש ברוך הוא. לא רק שהוא יודע שהוא לא בסדר, לא רק שעבר ושנה נעשה לו כתר, אלא אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, שיש את השיר הזה. אז רבנו אומר שם שכשאתה מסתכל על היהודי הזה, ואתה יודע שהקדוש ברוך הוא מחיה אותו, ואת כל המחשבות שלו, והדיבורים שלו, והמעשים שלו, השם מחיה, אתה בעצם מסיר מעליו את הלוט, מסיר מעליו את ההסתרה, ואז הוא מתחיל לשמוע, היהודי הזה, את התוכחות שהתורה מוכיחה, כי התורה כל הזמן מוכיחה, יש תוכחת כל הזמן שהתורה, התורה, איך כתוב, איזה פסוק, התורה אומרת, אני לא זוכר. כל יוצאת ואומרת, שובו שובבים? גם זה, גם בת קול הזה שאומרת שוב בנים שואבים, אבל לא, יש פסוק שהתורה מוכיחה, התורה אומרת, עד מתי פתאים תאהבו פתי, זה התורה, התורה כל הזמן מוכיחה, אז כשאדם בהסתרה עבר ושנה, נעשה לו כתר, הוא כבר לא שומע, נאטמו האוזניים שלו מלשמוע את התוכחות של התורה, ועבר ושנה, כבר הוא בכלל לא מבין שהוא בהסתרה, הוא כבר, אמרנו, טעיתי כסה עובד, בהתחלה עוד אדם מזהה שהוא איבד את הדרך, עוד הוא יכול לחזור, אבל זה עובד, ככל שהוא עובד יותר, אז הוא כבר אמרנו, איבד את הדרך לגמרי. בכל אופן, אז שם רבנו אומר, מספיק שאתה מסתכל עליו ואתה יודע שהקדוש ברוך הוא מחיה אותו, ויש חוכמה אלוקית בכל המחשבות, דיבורים ומעשים שלו, הקדוש ברוך הוא מחיה אותם. הקדוש ברוך הוא בכל עושה שליחותו, הקדוש ברוך הוא מלכותו בכל משלה. אפילו כוחות הסטרא אחרא, אנחנו יודעים שהכוחות האלה הם מהקדושה, הקדוש ברוך הוא מחיה אותם. אם הקדוש ברוך הוא לא יחיה, אין כלום. כולם עושים בסוף את שליחות השם. טוב, הרעיון הוא לא להאריך בזה, הרעיון הוא רק להגיד מנקודה אחת, שהאדם צריך ללכת עם המחשבה הזאת, הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל, בכל דבר בעולם יש שכל, בכל דבר בעולם יש חוכמה אלוקית, בכל דבר בעולם יש ניצוץ אלוקי שמחיה אותו. אדם יושב לאכול, הוא לא אוכל רק לחם, הוא אוכל ניצוצות. לא על הלכת לבדו יחיה האדם, כל מוצא פי השם. אז זה גם הכוונה למחשבות, לסגולות של התורה שנמצאים בכל דבר, בכל המצוות, כן, נטילת ידיים, מה הסוד של נטילת ידיים, מה פועלים על ידי זה, קריאת מה שעל המיטה, אכילה בקדושה, מה זה אומר? כל ענייני המצוות, טעמי המצוות לפי, כמובן, להבין את העומק שלהם, את הסגולה שלהם. דבר שני זה הכוונה לשים לב להשגחה פרטית שיש לכל אדם ואדם, מה הוא זוכה לשמוע, מה הוא זוכה לדבר, איפה הקדוש ברוך הוא מזמן לו לעשות איזה מצווה, בדיוק קורה ככה, בדיוק זה. ודבר שלישי, זה בעיקר בא מהדיבורים שאדם שומע, לא? דיבורים, אבל לא רק, גם מעשים. האדם נתקע לו האוטו עכשיו, הוא יכול להתעצבן ולא יודע מה, הוא יכול לחשוב רגע, מה זה אומר לי הסיפור הזה, מה עכשיו בדיוק קרה לי ככה. כן, טרפו לו את הברווזים. מה הסוד של זה, אתה מבין? וכולי, כן, וכולי, יכול להיות הרבה דברים. היה עכשיו ליקוי לבנה. מה הסוד של הליקוי לבנה? ליקוי לבנה, זה רע לגויים, נכון? לא, לבנה זה... לבנה, צערנו זה... לישראל? היינו מה קרה שהיום אחרי השם ירחם. בכל אופן, לא משנה, רק הרעיון הוא שאדם צריך לפתוח את העיניים שלו, לפתוח את השכל שלו, לשים לב מה קורה בעולם, מה קורה סביבו, מה קורה איתו, השגחה, יש השגחה בעולם. זה, הסתכל בשכל של כל דבר, אל תהיה... וזה בחינת יעקב, כי השכל הוא אור גדול ומאיר לו בכל דרכיו, כמו שכתוב חומת אדם תאיר פניו, וזה בחינת יעקב, כי יעקב זכה לבכורה, שהוא ראשית, שהוא בחינת חוכמה, כמו שכתוב ראשית חוכמה, ראשית זה החוכמה, בכורה זה החוכמה. זה בחינת ועקבני זה פעמיים, מתרגום הנקולוס וחכמני. זאת אומרת, יעקב זכה ויעקבני לחוכמה, חכמני. החוכמה זה ראשית, ראשית זה הבכורה. ויעקב זכה לחוכמת אדם תאיר פניו, ככה רבנו התחיל, שחוכמת אדם תאיר פניו. יעקב אבינו כתוב, שופרי דיעקב, כן, שופרי דיאדם הראשון. יעקב אבינו היה דומה באור הפנים שלו, ביופי שלו, לאדם הראשון. והיופי של אדם הראשון, מאיפה הגיע אליו? צלם אלוקים ברא אותו. זאת אומרת, יעקב אבינו היה שלמות הצלם אלוקים. רבנו אומר בתורה אחרת שיעקב אבינו רצה להשיב את כל העולם להשם יתברך, שכולם יעבדו את השם שכם אחד רק בכוח האור הפנים שהיה לו.
כוח הדרת פנים שהיה לו. ביצור, יעקב אבינו, כתוב שם בפסוק, ויבוא יעקב שלם, עיר שכם. איך יעקב אבינו רצה שכל העולם יעבדו את השם שכם אחד, עיר שכם? על ידי יבוא יעקב שלם. כוח הדרת פנים שהיה לו, יעקב אבינו, אז הוא יכל לפעול את זה. אז יעקב היה לו חוכמת אדם תאיר פניו, זה האור החוכמה שהיה ליעקב אבינו, זה בחינת שמש, כי השכל מאיר לו בכל דרכיו כמו השמש. יעקב אבינו כתוב עליו בחלום של יוסף, הנה השמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לי. מי זה השמש? יעקב. יעקב אבינו. שם יש מדרש, המדרש אומר, מי גילה לו שאני נקרא שמש, שאני שמש? ככה יעקב אבינו אומר על יוסף, כשיוסף סיפר את החלום, מי גילה לו שאני השמש? אז יעקב אבינו היה השמש, השכל מאיר בכל דרכיו כמו השמש, זה בחינת דרך צדיקים כאורנוגה הולך ואורון נכון היום, וזה בחינת חטא כמו לשון חיות. יש פליאה לזה, מחילה. רגע, כי החוכמה והשכל הוא החיות של כל דבר, כמו שכתוב, החוכמה תחיה בעליה. כן, מה אתה שואל? היה פה, הרי יעקב היה אבא של יוסף. נכון. ויוסף לא מובא במדרגה הזאת של שמש. הוא לא היה שמש, הוא היה צדיק, כן, אבל הוא היה במדרגה של שמש, אז איך זה שהשמש משתחווה ליוסף, זה לא רובן. באמת, זו פליאה גדולה, כי מה, יעקב אבינו היה... תרץ את העניין הזה. נגיע, תרץ את העניין הזה. רבנו אומר כאן שכשיש חן, נעשה תו בלב המקבל. הטביא את התו, כי נעשה מקום בלב זה שנכנס החן בתוכו, נהיה בו איזה רצון לשמוע, לעזור. נגיד, בא מישהו לבקש צדקה, אם יש לו חן אצלו, ואתה אומר, וואי, אני חייב לעזור לו, הוא עשה בך איזו בחינה כזאת של רצון, לעזור לו, נכון? כן. אתה מרגיש שזה צער בשבילו, נכון? ונהיה בך גם כן איזה משהו כדי לעזור לו. עכשיו תאר לעצמך כשאנחנו מתפללים לפני הקדוש ברוך הוא, מה קורה? טוב, נדבר על זה בהמשך. בסדר, בכל אופן, הרעיון הוא שגם זה שהחן נכנס בליבו, יש לו גם כן בחינה שהוא כאילו משתחווה. זאת אומרת, יש בו איזו בחינה של רצון כלפי השני. זה לא השתחוויה במובן של ביטול מוחלט, אלא במובן של רצון. כן, כמו שאני... יש רבנו שמביא את זה, שיש פעמים שהקדוש ברוך הוא נעשה בחינה, כביכול, בחינת נקבה, ואנחנו כאילו משפיעים על השם יתברך. אז יש שתי בחינות. אז כן, התורה אני, נכון. אז זה אותו רעיון, אותו דרך. אז השכל הוא אור גדול, הוא בחינת חטא, הוא החיות, חוכמה והשכל זה החיות של כל דבר. חוכמה תחיה בעליה. והאור השכל זה אור השמש. בסדר? כנגד זה, מה יש? החמד שאור השכל גדול מאוד, אי אפשר לזכות עליו כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות. למה אי אפשר לסבול את אור השכל? כי גם כשאדם מסתכל על השגחה פרטית, יש לזה גבול. כמה הוא יכול להבין מה קורה איתו. הרי השגחה פרטית זה כל העולם שענה נפש שמסביבנו. המקום שבו אנחנו נמצאים, הרגע שבו אנחנו נמצאים, הנפשות שאיתם אנחנו נמצאים באותו מקום, אפילו בעלי חיים. עכשיו, זה לא חייב להיות ברדיוס של 2 מטר סביבך, זה יכול להיות, אתה יכול לחשוב למה אתה בחברון, ולמה אתה בבית חב"ד, ולמה האנשים האלה ספציפיים נמצאים מולך, ולמה יש פה כמה כיסאות סביב השולחן, ויש פה 4 שולחנות, ולהתחיל לעשות מכל דבר כזה הסברים, והאדם יכול להשתגע. רבנו אמר שכל העשבים בעולם מלמדים אותו רמזים לעבודת השם. כל העשבים מדברים אותו רמזים. אם אתה מנסה להבין מה כל העשבים אומרים לו, נראה לי הוא יצא מדעתו לחלוטין. אז אנחנו לא, אדם צריך לעבוד בעניין הזה. רבנו כותב איזה פירוש בתורה אחרת, אדם צריך לעבוד לפי המדרגה שלו. שלא יצא מחוץ למדרגה שלו. דבר שני, גם להסתכל בחיות והשכל של כל דבר, ולהבין שיש בזה אור אלוקי, זה גם קצת יכול להוציא את הבן אדם מדעתו. כאילו אין עולם, אין גשמיות.
אשתו אומרת לו משהו, זה לא היא אומרת לו, זה עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא כבר לא בעולם הזה. פגשנו אנשים כאלה. פגשנו אנשים כאלה. אז זה צריך, זה כל פעם, זה גם כן עניין שאדם צריך בתוך, בכל אופן, כל דבר במידה, וגם כן, אם אנחנו מפרשים שאור השכל זה ההבנה הרוחנית במצוות שאנחנו עושים, גם לזה יש גבול. אדם מצווה ללמוד תורה, ומצווה ללמוד כמה שהוא יכול פנימיות התורה, ולהבין כל דבר מה הוא עושה ומה הוא לא עושה, וגם אפילו אם הוא ילמד וידע הכל ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות, תמיד יש למעלה גבוה, מעל גבוה, גבוה, מעל גבוה, תמיד צריך לזכור את המדרגה שלך, את המקום שלך, וגם אם זכית למדרגות מאוד גדולות, אם ישג שמיים שמעת, יש עוד למעלה מזה. אז לכן מה צריך לעשות? אי אפשר כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות, כמו שכתוב, לפני שמש ינון שמו. לפני שמש, כדי לזכות לשמש, ינון שמו. פרש רש"י לשון מלכות, ינון זה לשון מלכות. וזה בחינת לבנה, כי הלבנה אין לה אור מעצמה, כי מה שמקבלת מהשמש, זהו בחינת מלכות, דלת לה מגרמה כלום. אלא מה שמקבלת מן החטא, שהיא בחינת חוכמה, בחינת שמש, ונעשה אור הלבנה כאור החמה. מה זה הרעיון של האור הלבנה, נעשה אור הלבנה כאור החמה, והלבנה אין לה אור מעצמה, ומה זה בחינת מלכות, מה זה, איך, מה רבנו מלמד אותנו פה? אדם רוצה לזכות לכל האורות והסודות שיש בתורה. הלוואי שנדע את כל הסודות, נכון? הלוואי שנדע את כל מה שאנחנו צריכים לדעת בעולם הזה. אבל צריך לדעת שכדי לזכות לכל הדברים האלה, אנחנו צריכים קודם כל את בחינת מלכות. מה זה הבחינת מלכות? מלכות קודם כל זה קבלת עול מלכות שמיים. בפשטות. הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, להיות מלך בעולם. מה זה אומר? שאנחנו צריכים לקבל את מלכותו עלינו. מה זה אומר במובן הזה של להסתכל בשכל של כל דבר, שזוכים לשמש על ידי בחינת לבנה? שהדבר הראשון שהאדם צריך לעשות זה לקבל עליו עול מלכות שמיים ולדעת שהקדוש ברוך הוא בכל דבר יש לו סודות. בכל דבר הקדוש ברוך הוא לא סתם אומר לך. ואתה מקבל עליך את זה ככה השם ציווה. הקדוש ברוך הוא כמו אמון. כן? אבל כוח של המלכות זה כוח של האמונה. בעצם לפתח בעצמנו בחינת לבנה. בחינת לבנה. האדם שמקבל עליו את מלכות השם יזכה בסוף להכל. ואז השמש מאירה עליו. ואז הוא זוכה להבין באמת את כל הסודות שיש בכל דבר. יש רבנו את הסיפור של החכם והתם. אז החכם בסיפור שם הוא הולך והוא לומד חוכמות, וכל דבר הוא לא מסתפק, אולי זה לא יוצא לו הכי טוב, אז הוא לומד עוד חוכמה ועוד חוכמה, בקיצור בסוף המלך קורא לו. וסובל, כן, הוא סובל והוא מתפלפל והוא עושה והכל זה. יוצא לו לא טוב. בסוף המלך קורא לו והוא מתחיל לעשות פלפולים, האם יש מלך, אין מלך, הוא לא בטוח שיש מלך, כי אף אחד אף פעם לא ראה את המלך. והאדם, כשהמלך קורא לו, הוא בא למלך. וכשהמלך אוהב אותו הוא מבסוט, ואחר כך המלך מגדל אותו, והוא לומד בסוף את כל החוכמות התם. הרעיון שאני רק לוקח משם מהתם, זה שהתם הוא בחינת מלכות, יש לו אמונה פשוטה, יש לו, אדם הולך באמונה פנימה בהשם, מקבל עליו עול מלכות שמיים, מתפלל להשם, זה גם כל הדברים האלה בחינת מלכות. מלכות זה אמונה, מלכות זה תפילה, מלכות זה המקום שבו האדם שם את עצמו כבהמה. בהמות הייתי עמך. ככה אומר אסף, תהילים, דוד המלך. זה לקבל. מלכות זה לקבל. צריך להיות מוכן לקבל. מוכן לקבל. בהכנעה, זה הרעיון. ועם הבנה שבאמת בכל מה שאנחנו עושים יש בזה סוד גדול. תראו, תורה, רבנו מביא בתורה צדיק א'. כן, אני חושב שזה צדיק א'. יש כמה מיני אמונה, ככה רבנו אומר שם. יש לי את זה פה בכלל. פה זה התורה הזאת. יש כמה מיני אמונה, אני אקרא את זה מהדף. יש אמונה שהוא רק בלב, העיקר שצריך להיות לאדם אמונה כל כך שיתפשט בכל האיברים, כמו שמובא בכתבי הארי, שצריך להגביה אדם בשעת נטילה נגד הראש כדי לקבל הקדושה. כן, כשאדם נוטל ידיים, אני צריך להגביה את הידיים כנגד הראש. למה? כי יורד אור מלמעלה, קדושה מלמעלה, האדם צריך לקבל אותה. אז אתה מרים את הידיים, אתה כמו שאתה
קבל שפע עכשיו, קבל מתנה, מישהו מוסר לך משהו מלמעלה. עכשיו, צריך לזה אמונה, מובא בזוהר כבר. מובא בזוהר שכשאדם מרים את הידיים שלו והוא מתפלל, אז המלאכים, יש מלאכים ממונים, שמעלים לו את התפילה ומשפיעים לו את השפע. אז מזה מובא גם כן שאדם סתם להרים את הידיים שלו מעל הראש, בלי תפילה אסור. רק בזמן שהוא מתפלל יש עניין שהוא מרים את הידיים שלו, ואז על ידי שהוא מרים את הידיים, המלאכים הממונים, יש מלאכים ממונים, שהם מעלים לו, הם לוקחים את התפילה שלו והם ממלאים לו את המשאלות שלו. יפה מאוד. תקבל תפילתו. יפה. הרעיון שאנחנו רוצים להגיד, נפלא מה שאמרת, כן? הרעיון שאנחנו רוצים להגיד זה שרבנו אומר כאן, שאתה צריך לזה אמונה. אתה צריך להאמין שכשאתה מרים את הידיים, יורד שם השפע, יש אור, יש מלאכים שבאים, וכל מה שאמרת, וכו'. נמצא שצריך לזה אמונה בידיים, להאמין שמחמת שמגביה ידיו כנגד הראש ומקבל קדושה, כי בלא אמונה אינו כלום, כמו שכתוב, כל מצוותיך אמונה. כשיש לו אמונה כזאת, בא מן האמונה אל השכל. זאת אומרת, אתה לא רק צריך להאמין שיש מלאכים, ושיש הקדוש ברוך הוא, ושיש... זה אמונה כללית. לא, אתה צריך להאמין גם שכשאתה מרים את הידיים קורה משהו. עכשיו באים המלאכים, כשאני הרמתי את הידיים. עכשיו שאני מרים את הידיים יורד קדושה מלמעלה, אחרי נטילת ידיים. עכשיו שאני מרים את הידיים בתפילה, זזים דברים. אם אדם לא מאמין שהוא פועל משהו, שהידיים שלו מזיזים משהו, שהמעשים שלו עושים משהו, אז כל מצוותיך, זה הכוונה כל מצוותיך האמונה, שכל המעשים שלך, כל הפרטים והפרטי פרטים במצוות ובדברים שאתה עושה, יש להם משמעות, יש לזה כוח, זה פועל משהו, זה עושה משהו בעולם. עכשיו, מה השכל בזה? אז הנה, למשל, לא כולם למדו את דברי הארי, מה קורה כשאדם מרים את הידיים אחרי נטילת ידיים. או לא כולם למדו את הזוהר שהזכרת מקודם על הרמת ידיים בתפילה. הם לא מכירים את כל הסודות, הם רק יודעים שיש עניין להרים את הידיים. יש עניין, אתה מכיר את המילה, יש עניין. אומרים לך, יש עניין לעשות ככה, יש עניין לרוץ לבית כנסת, יש עניין לזה. עכשיו, מה קורה כשאתה רץ לבית כנסת? לא יודע, אני יודע שיש בזה עניין. שיגיד לך. אז העניין הזה, האמונה שיש בזה עניין, האמונה שמה שאתה עושה היא פועלת, היא גורמת לך בסוף, כשיש לו אמונה כזאת, באה מן האמונה אל השכל. וכל מה שמחזיק את עצמו באמונה בא אל שכל יותר. זאת אומרת, מה זה המשפט הזה? שגם כשאתה זוכה לדעת מה נעשה על ידי דברים, נגיד שאתה לומד קבלה ועכשיו למדת מה קורה כשאתה מרים את הידיים. אתה יודע? למדת, אז עכשיו נגמרה לך האמונה, עכשיו כבר אתה הבנת את העניין. זה הרבה יותר אמונה. לא, יש לך עכשיו אמונה בדרגה יותר גבוהה. יש סיפור על צמח צדק, שהסבא שלו היה, הסבא שלו האדמו"ר הזקן, אהב אותו אהבת נפש, גידל אותו, גדל בבית שלו. אני חושב לפני שהוא נפטר, או כשהוא היה בר מצווה וזהו, הוא אמר לו, אני רוצה לתת לך מדרגות, בוא אני אלמד אותך דברים, אתן לך מדרגות. הוא אמר, לא, אני רוצה הכל שיבוא מהעמל שלי, שאני אעמול על זה, אני אקבל את זה על ידי עמל, לא במתנה. ואומרים שאחר כך, אחרי שנים, הוא אמר, טעיתי. למה? כי גם אם הייתי מקבל את המתנות האלה, אמנם הייתי במקום פה, הייתי פה, וזה היה בלי עמל, הקפיצה הזאת. אבל גם פה יש עמל. גם פה, לא נגמר העמל, זה לא שבגלל שקפצת לכאן, לא נגמר המדרגות. כן, לא נגמר המדרגות, אז אותו דבר עם אמונה. נניח שעכשיו אתה לא יודע הסודות של דברים מסוימים, ומחר אתה תדע אותם, זה לא שיגמר לך האמונה, פשוט האמונה שלך תהיה במדרגה על דברים יותר גבוהים, על הדרגות היותר גבוהות, על המעלות היותר גבוהות. יש סיפור שהבעל שם טוב היה סנדק של רבי ישראל מקוזניץ. אז הסיפור הוא שהבעל שם טוב פעם אחת באמצע שבת חייך ככה. ואמרו לו מה קרה, ליל שבת מה? אז הוא אמר להם, מוצאי שבת, נראה לכם. ואז מוצאי שבת נסע איתם לבית של רב שבתאי שהיה כורך ספרים. והוא, רב שבתאי הזה, כבר היה איש זקן ולא הגיע אליו עבודה. לא היה לו עבודה כן, הגיע שבת ואין להם כסף להוצאות שבת. הוא אמר לאשתו, את לא לוקחת מהצדקה. ואז בערב שבת,
אשתו, טוב, לא לוקחת מהצדקה, אבל מה עושים? קיצור, סדרת הבית, אמרה שאני יכולה, אני אעשה, נקטע וזה, ואז היא מצאה איזה סוודר שלה או משהו מהחתונה שהיה לו כפתורים מכסף. אמרה, זה רעיון, כפתורים מכסף. לקחה אותם לצורף, פתתה את הכסף וקנתה, הכינה צורכי שבת והכל, והוא בא הביתה מהתפילה, הוא רואה הבית מלא אורה. יש אוכל, יש נרות, זה, מה יכול להיות? אמרתי לה, לא לקחת מהצדקה. כמעט כעס. אמרתי, אני לא רוצה מהצדקה. טוב, נכנס הביתה, אמר, לא ירוס את השמחת שבת. הכל, אכל, שתה, עשה קידוש, סיימו הכל וזה, ואז הוא שאל אותה, תגידי, איפה, איך הגיעו צורכי כל העניינים? איפה הכסף? אז היא סיפרה לו שהיא מצאה בדיוק את הכפתורים האלו, והיא שמחה, ומזה היא עשתה, הוא כל כך שמח, רקד איתה ביחד. והבעל שם טוב אמר שכשהם רקדו ביחד, היה שמחה בכל פמליה של מעלה. כולם רקדו איתם ביחד. השמחה התמימה הזאת של יהודים, של שמחים בזה שהקדוש ברוך הוא עזר להם, גם לא שנחת עליהם כסף מהשמיים, אבל עזר להם בכל אופן לעשות שבת בלי שהם היו צריכים הצדקה. אז הקדוש ברוך הוא גם שמח איתם, ואז הבעל שם טוב שמע מהם את כל הסיפור במוצאי שבת שהוא הגיע, אז הוא בירך אותם שיהיה להם בנים, לא היה להם בנים. והוא אמר להם, כשיוולד לכם בן, הבן הזה אני אהיה הסנדק שלו והוא יקרא על שמי. באמת שנה אחר כך נולד להם בן, הבן הזה היה רבי ישראל מקוזניץ. הוא היה גדולי האדמו"רים, הוא היה בדור שלו אפילו זקן האדמו"רים, והגויים אפילו היו באים אליו ונכנעים לפניו. מיוחד, זה עבודת ישראל מקוזניץ. אז כתוב כשהבעל שם טוב היה הסנדק שלו, הוא אמר, נתתי לו מדרגה כמו יהודי שעבד השם 80 שנה. אז זה הספתח שלו, ככה הוא התחיל את חייו, עם 80 שנה עבודת השם. נפלא, הלוואי עלינו. הרעיון הוא, זה לא שהוא לא עבד אחר כך את השם, עבד קשה גם, זה לא קשור, אין קשר בין נקודת פתיחה שלך, או ההקפצות שעוזרים לך, לבין זה שאתה צריך לעבוד ולעבוד קשה. אותו דבר עם אמונה. בן אדם אומר לך, אני יהודי פשוט, עזוב אותי, אני פשוט, אל תדבר איתי, לא, זה, עזוב, אני כורך, בהמות הייתי עמך, ואני בר ולא יודע, בהמות הייתי עמך. זה נכון, זה הכלי לקבל על ידי זה את כל השכל. אבל לעזוב אותי זה הבעיה, לא עזוב אותי, פתאום. אתה צריך לקבל שכל, תעבוד השם בלי שכל, אוי ואבוי. אז רבי נתן כותב כאן על התורה הזאת, שלפעמים כשבן אדם אומר אני עובד את השם בפשטות, זה סכנה. למה זה סכנה? כי הוא נהיה כמו בהמה. הוא אומר אני בהמות הייתי עמך, הוא באמת נהיה בהמה, טמבל, מה שנקרא. הרי מה היצר הרע עושה? היצר הרע מאיפה הכוח שלו? מהדינים. כבר בעריכות בתורות במקומות אחרים. השורש של היצר הרע הוא מהדין, מצד הדין. היצר הרע הוא נהנה שבן אדם אומר שהוא קטן ושהוא לא מבין ובהמות הייתי עמך, זה נקרא פגם הלבנה. זאת אומרת, לתכונת נפש הזאת שבן אדם מקבל על עצמו בלי להבין, יש לזה בחינה של הפגם הלבנה. למה? כי הוא לא מבין מה הוא עושה. מה הבעיה בזה שאדם לא מבין מה הוא עושה? היצר הרע נהנה מזה, הוא רוכב על זה. מה זה נהנה? הוא רוכב על זה. למה? יש גם סכנה בלדעת, אבל עכשיו אנחנו מדברים על הסכנה בלא לדעת. כי כל התאוות וכל היצר הרע רוכב על זה שבן אדם לא מבין את המשמעות של מה שהוא עושה. בן אדם שיבין שאם הוא עכשיו מוריד את המתג, הוא יורה פצצת אטום, הוא ייזהר לפני שהוא נוגע בכפתורים. הוא מבין שזה פצצת אטום, זה לא משחק. אבל בן אדם שמבחינתו זה סתם, מדליק את האור, מכבד את האור, מדליק את האור, מכבד את האור, הוא מבין מה המשמעות של זה, הוא לא מבין כלום. הוא עושה, אם בן אדם היה רואה מה המשמעות של המעשים שלו, של תורה שלו, של מצוות, של עבירות, הוא לא היה בחיים מעיז לעשות עבירה, הוא היה מקיים את המצוות בדחילו ורחימו. אבל מה הבעיה? שאנחנו לא יודעים את הסודות של כל המצוות והתורה שאנחנו עושים. אז היצר הרע הוא אומר, כן יופי, תהיה איש פשוט, תלך בתמימות ופשיטות. ברסלב אוהבים להגיד, תמימות ופשיטות. אז התמימות ופשיטות של רבנו בתורה א', זה אשרי תמימי דרך הולכים בתורת השם. זה עשה שאיש הישראלי מסתכל בשכל של כל דבר, לא טמבל. מי שטמבל
מועד לפורענות. מה זה בחינת נעשה ונשמע? אז מה זה בחינת נעשה ונשמע? בדיוק מה שרבנו כותב פה, שהכוח להשיג את השכל, זה דווקא עובר על ידי זה שהאדם מקבל עצמו למלכות שמיים בפשיטות, בלי להבין. כמו שרבנו אומר כאן. אמרת עכשיו זה... אני אומר שיש בזה סכנה. לא, אז אני אומר, יש בזה סכנה. כשאדם בא ואומר, אני רק עם הקבלת עול, רק עם הפשיטות. מה הסכנה בזה? שהוא נשאר טמבל, היצר רוכב על זה ומפיל אותו, מה זה משנה? תחתה, לא נורא, אתה עשית, מה זה משנה? קטן. זה מוחין דקטנות, מה זה מוחין דקטנות? אין משמעות למעשים שלי, הם קטנים, הכל קטן. למה נפלתי? כי היה פה אבן, לא כי הקדוש ברוך הוא מרמז לי משהו, לא כי יש לזה משמעות רחבה. המשמעות היא ספציפית, קטנה, נקודתית למעשה, זה מוחין דקטנות, הכל קטן. אנחנו רוצים מוחין דגדלות, לחשוב גדול, להבין שיש משמעות רחבה למעשים שלנו. רבנו כותב, בעניין הכנעה טועים העולם. מה הם טועים? הם חושבים שזה ענווה להגיד שאין משמעות למעשים שלנו. שאנחנו קטנים, אנחנו מי אני, מה... אני איש פשוט, אני זה. אבל טועים, כי אנחנו עובדים הרבה, רבנו כותב שאנחנו עובדים קשה כדי להשיג מוחין דגדלות. מה זה מוחין דגדלות? להבין שאתה עכשיו הופך את העולם, שבכל תזוזה שלך רבנו אומר שאתה מזיז עולמות. בכל פציעה שלך אתה עובר מעולמות לעולמות אחרים. בהרמת הידיים שלך אתה מוריד קדושה, יורדת קדושה מלמעלה. באים מלאכים בתפילה שלך. כל דבר יש משמעות, כל דבר יש לזה... אז אמנם אתה צריך להתחיל, אי אפשר להשיג את אור השכל כי הוא גדול כמו השמש, ואתה צריך להתחיל מהלבנה, אבל הלבנה צריכה לקבל מהחמה. השלב הבא זה שאתה כן מקבל שכל, כן עובד השם בשכל, לא נשאר עם פגם הלבנה, אלא אור החמה כאור הלבנה. אור הלבנה כאור החמה. כן, שיהיה, שזה. מה הסכנה בזה שהאדם הולך רק לשכל? הוא יכול להגיד, מה שאני לא מבין, זה אין בזה כלום. אם השק שמיים שמעת, אדוני. אם השק שמיים, כן, בדיוק התורה של רבנו על חודש אלול. שהאדם צריך במסע התשובה להיות בקיא ברצו, בקיא בשוב. מה זה בקיא ברצו, בקיא בשוב? גם כשאתה למטה, תדע שהקדוש אם השק שמיים שמעת, והציע שאול ינקה. גם הציע שאול ינקה, גם כשאתה למטה, תחזיק באמונה, תדע שהקדוש ברוך הוא איתך, תדע שבמחשבות דיבורים ומעשים שלך, הקדוש ברוך הוא מכוון אותך ואת כל הסובבים אותך, והקדוש ברוך הוא נמצא שם. ואז אדרבה, תזכה לצאת משם מהסתרות, תדע שיש עניין שהגעת לשם, ויש השגחה פרטית עליך, בתוך אפילו מעשה העבירה יש השגחה פרטית עליך, והקדוש ברוך הוא מחיה אותך בכל רגע. ותחזיק באמונה חזקה שיש משמעות עצומה למעשה שלך, ואולי הקדוש ברוך הוא הביא אותך דווקא לתוך עומק המקום הזה, כדי שדווקא שם תעשה תשובה, ודווקא משם תוציא ניצוצות, ודווקא משם אתה תעלה. תדע שיש עניין גדול בכל מה שקורה איתך, ואתה אדם גדול. זה הסוד של הקבלת עול מלכות שמיים, לדעת שיש עניין ויש בקבלת עול, בלי להבין אפילו בדיוק מה הסוד במה שאתה עושה. הרי העובר עבירה שנמצא שם למטה, הוא לא מבין איזה ניצוצות נמצאים שם, והוא לא מבין מה הוא עושה עכשיו בכל העניין הזה. מבחינתו, הוא בטעות שם נמצא בכלל. כן, הוא עשה טעות שהוא נמצא שם, והוא אשם, הוא מלא באשמה, והוא מלא בצדק. אבל שק שמיים זה הפוך מזה, זה אדם שנמצא במוחין, ובמוחין דגדלות, הוא כבר בטוח שהוא בפסגת העולם. אומרים לו, הלו, גם שמיים, שק שמיים, שם אתה, הקדוש ברוך הוא נמצא שם, והקדוש ברוך הוא חוכמתו למעלה ממה שבן אנוש בכלל מסוגל לתפוס ולהבין בשכל שלו. יש את זה, נסיים עם הפסוק שרבנו מביא פה, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. אז מה זה ויהי ידיו אמונה? כשיש אמונה בידיים, משה רבנו הרים את הידיים. מה העניין? משה מרים את הידיים, מוריד את הידיים. כשהוא מרים, מנצחים, מוריד, מפסידים. תראו איזה כוח יש בידיים של משה רבנו. אז, ויהי ידיו אמונה, כל יהודי צריך להחזיק באמונה הזאת, שיש לידיים שלו משמעות, שיש לרגליים שלו משמעות, שיש למעשים שלו משמעות, שיש לעבירות שלו משמעות, למצוות שלו משמעות, שהוא משנה את העולם. ועל ידי זה הוא זוכה עד בוא השמש, הוא גם זוכה להבין בסופו של דבר מה הסוד במה שהוא עושה. מה הסוד בזה שהוא עושה מצווה כזאת, שהוא עושה מצווה כזאת, אם הוא יחטא מה הוא נופל בזה, וכו' וכו'. טוב,
אז זה הסוד של החטא והנון, כשמתחברים ביחד. שאור הלבנה נהיה כאור החמה. אבל מי שאינו מקשר עצמו אל השכל והחוכמה והחיות שיש בכל דבר, זה מבחינת עשיו, שביזה את הבכורה. כמו שכתוב, ויבז עשיו את הבכורה, היינו השכל כנען. מבחינת לא יחפוץ כסיל בתבונה, כי אם התגלות ליבו. זה מבחינת מלכות הרשעה. מבחינת לבנה דסתרחה, שעליה נאמר, וחפרה הלבנה ובושה החמה וכו'. אז רבנו אומר כאן, כנגד יעקב אבינו, היה את עשיו. שניהם היו אחד מול השני. מה עשיו עשה? ביזה את הבכורה. יעקב אבינו קנה את הבכורה, ועשיו כתוב שהוא אכל, עוד מעט נקשר את זה גם, מה זה העניין של האוכל? כתוב, הוא אמר ליעקב, עליתני נא מן האדום הזה, נכון? ואז יעקב אבינו אומר לו, תמכור לי את בכורתך. ואז הוא מכר את בכורתו, וקם, אחרי שהוא אכל, קם, ויבז עשיו את הבכורה. מה זה קשור לאוכל? אז האוכל הוא מקשר רוחני בגשמי. זאת אומרת, אדם שאוכל הוא חי. מה זה אומר? שהנשמה שלו נקשרת בגוף שלו. שלא אוכלים, לא חיים. העניין של האוכל זה אור, ניצוצות, קודש, על פי דבר השם. כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי הכל מוצא פי השם. מוצא פי השם שנמצא בלחם, קושר את הנשמה עם הגוף, קושר רוחני בגשמי. וזה בדיוק העניין של חן. חן זה כשדבר רוחני נקשר בגשמי. כשיש קישור של רוחני בגשמי, יש שם חן. אז עשיו ביקש, עליתני נא מן האדום הזה, זאת אומרת שהוא לא אוכל בצורה כזאת, יעקב אבינו הבין שהוא לא מקשר רוחני בגשמי, הוא מזלזל בזה, הוא מקשר בקישור הזה, באוכל. אז יעקב אבינו אמר, תביא את הבכורה, אתה לא רוצה את השכל, אתה לא רוצה את האור, החן, היופי שיש בכל דבר, אתה לא רוצה את הרוחניות, לא צריך, תביא. ורבנו כותב כאן, וזה מבחינת מלכות הרשעה. מי זה מלכות הרשעה? הנצרות, מלכות אדום. אז זה בעצם הוויכוח שבין עם ישראל, בין היהדות לבין הנצרות. היהדות אומרת, אנחנו משתדלים לחבר רוחני בגשמי. אנחנו קושרים את הגשמיות עם הרוחניות. אנחנו משתדלים, אפילו שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא נשיג את אור השמש. אבל אנחנו בקבלת עול מלכות שמיים ובניסיון כן להשיג את אור השמש. והנצרות אומרת, עזוב, זה אבוד. יש רוחניות, יש גשמיות. אכול ושתו כי מחר נמות, כי את הרוחניות יש רוחניות, גם לפי הנצרות יש רוחניות, רק שזה לא יכול להתחבר עם העולם הזה. הכומר הוא מופרש מנשים, הוא לא יכול, אם הוא מתחבר עם זה הוא גמור. אז זה בחינת מלכות הרשעה, לא נאריך בזה. בחינת לבנה דסתרחה שעליה נאמר וחפרה הלבנה ובושה החמה. יש, כמו שיש בקדושה, שמש שזה החוכמה, והלבנה שזה הבחינת מלכות של הדעת והחוכמה, קבלת עול מלכות שמיים בלי להבין אפילו באמונה. יש גם בסתרחה בחינה כזאת. מה לבנה דסתרחה? התאוות והמידות רעות. שאמרנו גם שזה זה, אבל החמה של הסתרחה זה בחינה קצת של החוכמות שלהם. הם כאילו בונים חוכמות כאלה, זה בדרך כלל תוצאה של הלבנה שלהם. זאת אומרת, תוצאה של התאוות והמידות רעות, הם בונים על זה חוכמות כאלו, מוסר, צדק, כל מיני דברים שהם כמובן לוקחים מושגים מאיתנו, אבל הם בונים סביב זה חוכמות כאלו, שמה שמעניין זה שיש גם אצלהם, אז בעצם יש להם את החוכמות, ויש את מה שמותר לפי החוכמות ואסור לפי החוכמות, ויש את מה שהם עושים בפועל, שלפעמים גם לפי החוכמות שלהם זה לא בסדר, אבל זה לא מחזיק מים כמו שאומרים, כי זה בסוף מבוסס על חוכמה אנושית. מוסר אנושי הוא אף פעם לא יחזיק מעמד מול תאוות. כן, אני אומר לך שזה לא יפה לגנוב, אתה מסכים איתי שזה לא יפה. ואז כשיש לך פיתוי רציני אתה גונב, כי בסוף זה אני ואתה החלטנו, אז בסדר. כרגע לא אריס. כרגע אני לא, כן, כרגע אני לא אריס. אז זה מבחינת החמה ולבנה שיש
כן, שיש בבחינה של זה. וזה מבחינת יצר טוב ויצר רע, כי יצר טוב נקרא מסכן וחכם, מבחינת מלכות, שהוא מבחינת ענייה ודלת דלת לה מגרמה כלום, כי אמא שקבלת בחוכמה. ויצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל. אז היצר הטוב נקרא מסכן וחכם, מבחינת מלכות, שאין לה מגרמה כלום, רק מה שהיא מקבלת מהחוכמה. והיצר הרע, אז לכן הוא נקרא מסכן. ומצד שני הוא חכם, כי הוא מקבל מהחוכמה, הוא מקבל מהשמש. כן, האור של הלבנה הוא מהחמה. ויצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל, מבחינת מלכות דסתרא אחרא, שאינה חפצה בחוכמה ושכל, מבחינת לא יחפוץ כסיל בתבונה וכו'. יש במשלי, יש שם קהלת, לא במשלי. יש שם כל המשל הזה על ראיתי מלך איש מסכן וחכם ומלך זקן וכסיל, אז הפסוקים שם מתפרשים יפה עם כל התורה שרבנו אומר כאן. גם ראיתי חוכמה תחת השמש וגדולה היא אליי. אז מה זה חוכמה תחת השמש? החוכמה שתחת השמש זה החוכמה של הלבנה. חוכמת התאה זה נקרא, שמקבלת מהשמש, תחת השמש. וגדולה היא אליי, איך היא נהיית גדולה? כשהיא מקבלת מהשמש, אז נעשה האור הלבנה כאור החמה. אז היא נהיית גדולה. וגם אליי זה מתאים עם שלמה המלך. שלמה המלך אומר את זה. למה זה מתאים עם שלמה המלך? גדולה היא אליי, אומר שלמה המלך. כי בזמן שלמה המלך כתוב שסירה הייתה בהשלמותה. השלמות של אור הלבנה. מבחינת מלכות, השכינה, הייתה במעלה הכי גבוהה, דרגה אחת לפני הגאולה. ממש זה היה, כמו שאומרים, הקסקס. זה גם היה דור ה-15, דור הט"ו. שזה כמו ט"ו בחודש, זה שלמות. כן? בימי שלמה סיירה בהשלמותה, כתוב בזוהר. והיה שם העיר קטנה, הוא בא אליה מלך גדול, הוא מצא באיש מסכן וחכם. אז מי זה המסכן וחכם? אמרנו שזה היצר הטוב. הוא מילאתו את העיר בחוכמתו, והאדם לא זוכר את האיש המסכן ההוא. כי כמה אנשים יש שהולכים רק אחרי העצות של היצר הטוב. אז אדם לא זכר, ואמרתי אני טובה חוכמה מגבורה, חוכמת המסכן בזויה בדבריו אינם נשמעים. מה זה חוכמת המסכן בזויה? זה ויהי וזסב את הבכורה, אנשים בזים לבכורה, לחוכמה, לשכל. ואז מה קורה? דבריו אינם נשמעים, נופל החן והחשיבות, כי החן והחשיבות הוא דווקא על ידי החיבור של החוכמה עם הבנינה. ואז כתוב שם המשך, דברי חכמים בנחת נשמעים, דברי כסילים, לא זוכר את ההמשך, בכל אופן, דברי חכמים בנחת נשמעים, רבנו יגיד זה בהמשך, שכשיש חן, אז נהיה גם תו. כשיש נחת זה בנוי מהאותיות נון, חט ותו. כשיש לך נון וחט שזה החן, אז נהיה נחת. דברי חכמים בנחת נשמעים. אדם שהוא מחבר את החוכמה, אז הוא זוכה לזה. יש בתרגום שם, התרגום אומר מה זה דברי חכמים בנחת נשמעים, דברי החכמים, מילד אצלותא דחכימיה מתקבלים קדם הרי העלמא. אז התרגום מפרש את זה באמת, דברי החכמים בנחת נשמעים, שנשמעים כלפי שמיה, נשמעים בתפילה שלהם. טוב, בואו נמשיך. ויצר הרע נקרא מלך זקן וזו מלכות דסתרא אחרא, שאינה חפצה בחוכמה ושכל, מבחינת לא יחפוץ כסיל בתבונה כנ"ל. צריך כל אחד ייתן כוח מבחינת מלכות דקדושה להתגבר על מלכות דסתרא אחרא. כמו שאומר רבותינו זכרונם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. תראו איך רבנו עובר פה מפרטיות לכלליות. עד עכשיו רבנו דיבר, אדם צריך שיהיה לו חן וחשיבות, שהחן וחשיבות של ישראל נתעלה. יש הכל, כאילו, לא הכל, כן, החן והחשיבות של ישראל זה כן כלליות, אבל עדיין רבנו דיבר על האדם עצמו. השכל מאיר לו בכל דרכיו, אצלו וזה, ופה רבנו עובר כבר פתאום מלכות וקדושה להתגבר על מלכות דסתרא אחרא. רבנו אומר, כשאתה מגביר את היצר הטוב שלך על היצר הרע שלך, זה לא פרטי שלך. זה כללי, זה גורם למלכות וקדושה להתגבר על מלכות דסתרא אחרא. אם ראיתם היום הצלחה באיזו פעולה צבאית נפלאה שעם ישראל עשו בקטר שם, זה כי התגברה מלכות וקדושה על המלכות דסתרא אחרא. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, ועל ידי מה נותן כוח למלכות וקדושה? על ידי התורה שהוא עוסק בכוח. פה, הלך. אז רבנו כותב פירוש, על ידי התורה שהוא עוסק בכוח, שהוא לומד תורה, לא רק על ידי התורה באופן כללי שיש תורה. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה שם, לעולם ירגיז אדם, מי יזיל מוטב ואם לא, ויעסוק בתורה. התורה נותנת כוח להכניע. עוד פעם, שימו לב,
הגמרא שם מדברת לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע, הפרטי שלו. כן? אבל זה גורם, רבנו לוקח את זה, שזה גורם שהמלכות לקדושה גוברת על מלכות דסתרא אחרא. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אם פגע בך מנוול זה, משכהו לבית המדרש. אם המלך הזקן הוא כסיל פוגע בך, תמשוך אותו לבית המדרש. כי על ידי התורה נותן כוח למלכות לקדושה, וזה מקבל את המלכות שהיא בחינת נון, חיות מן החוכמה. בעצם כל העבודה של החסידות הייתה להכניס מוחין וחיות בעבודה. מה נותן חיות ומוחין בעבודה? שאתה מבין את המשמעות שאתה עושה, דברים שאתה עושה. אז בעצם היה את ההבנה הזאת נמצאת בתורת הארי, אבל זה עירי נון, כן, קצת אנשים יכולים ללמוד תורת הארי ולהבין באמת מזה את כל המשמעות של כל המעשים שלהם, ובעצם הבעל שם טוב לקח את הרעיונות של תורת הקבלה והכניס אותם להבנה שלנו בפשטות. אבל אם תראו, כשלומדים בעל שם טוב רואים שזה לא רק רעיונות מהקבלה. איש ואישה זכו שכינה ביניהם, סתם דוגמה, בסדר? אז יש סיפור שם עם בעל שם טוב, שהוא פעם אחת הוא דרש את זה, וזוג אנשים שמעו את זה, והם נורא התלהבו, ששכינה ביניהם. עכשיו זה מאמר גמרא, כולם מכירים את זה, אף אחד, זה לא סוד גדול, כן? אבל אף אחד לא חושב, רגע, שכינה ביניהם, מה זה שכינה ביניהם? מה זה אומר? כן, אז כתוב הרבה דברים, גם בגמרא, גם בזה, גם גדולת הצדיקים, שהבעל שם טוב עשה הרבה עניין מהצדיק, וטיש, וכל השיריים, וכל העניינים שתלמידי הבעל שם טוב המשיכו בהם ביתר שאת. זה דברים שכבר כתובים בחז"ל. אמר רב, מאחוריו של רבי מאיר למדתי תורה, ישבתי אחוריו, רק ראיתי את הצורה שלו וקיבלתי מזה חוכמה. מקלו של רבי מאיר לימדני תורה. מקלו, מה יש במקל? מקל, איך מקל לימד אותך תורה? אתה רואה שכבר הם הבינו, וכאילו, אז עכשיו, מה היה לפני הבעל שם טוב? לא למדו את המאמרים האלה של חז"ל, למדו אותם, כולם ידעו אותם. זה לא שהיו גאונים גדולים, הכירו הכל. אבל איש ואישה זכו שכינה ביניהם, יש איזה משהו, בסדר, לא נוגע כל כך אלינו. מקלו של רבי מאיר לא נוגע אלינו, מי ראוי, מי זכאי, מי זה... הכל אתה מרחיק מעצמך. המרחק הזה הוא מצד אחד, אני איש פשוט, אני מקבל על המלכות שם אפילו בלי להבין כל דבר, ובלי לתת משמעות עמוקה לכל דבר שאני עושה. וזה מצד שני, זה אין, הוא יוצא כל החיות, כל הטעם. אין משמעות למה שאני עושה, זה לא משנה, זה ככה, זה ככה. אתה קטן, המעשים שלך קטנים, זה מוכין לקטנות. הבעל שם טוב בא להביא חיות בעולם. והחיות הזאת זה על ידי החיבור של החוכמה למלכות. יש קבלת עול מלכות שמיים, יש בהמות הייתי עמך. יש ואנוכי בר ולא יודע בהמות הייתי עמך. אבל בתוך זה אני משתדל כן לקבל מאור השמש כמה שאני יכול. ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. המטרה שלנו זה כן לקבל מהחוכמה, כן לדעת. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, שנלמד אותה. ראיתי פעם שהרבי מדבר עם, אני חושב, עם האדמו"ר מתולדות אהרון, אם אני לא טועה. והוא אומר לו, למה אתם לא לומדים את ההסברים של התפילה, של מילות התפילה? הרבי אומר לרבי מתולדות אהרון, צריך ללמוד מה מתפללים, צריך ללמוד מה אומרים. ואז הרבי אומר לו, גם לכוון כוונות, הארי והרשש והכל. אז הרבי אומר לו שמה, למה הרשש הדפיס את הספר שלו? למה הדפיס את זה? למה הוא כתב את זה? אתה לא יכול להרחיק את הכל, הכל לא שייך אלינו, הכל לא בשבילנו, הכל זה לא איפה אנחנו ומה זה. בסדר, הרחקת את הכל, גמרת את העולם. אתה צריך להיות תמיד במחשבה, ויהי ידיו אמונה, אבל עד בוא השמש. להיות במחשבה שאני רוצה להבין, אני רוצה לדעת, אני רוצה כן לקבל חיות. אז אני לא אומר כל אחד לכוון כוונות הרשש, אבל כן, ללמוד פנימיות, ללמוד, להבין את זה, להבין את המשמעויות של מה שאנחנו עושים. כי על ידי התורה נותן כוח למלכות לקדושה, ואז אני מקבל את המלכות שהיא בחינת נון, חיות מן החוכמה שהיא בחינת חטא, ונתחבר ונתקשר החטא והנון, ונעשה אור הלבנה כאור החמה. כשזה קם זה נופל, ואזי נופל ונתבטל מלכות הרישה. אז עוד פעם, בכלליות, כמו שכתוב, כי ישרים דרכי השם צדיקים, ילכו בם, פושעים ייכשלו בם.
כי על ידי דרכי השם היינו התורה, על ידי זה הצדיקים שדבקים במלכות וקדושה, הם מתחזקים, מקבלים כוח על ידי זה. ופושעים מכשלובם, זה מבחינת מלכות הראשונה, מבחינת העץ הרע, שנופל ונכנע על ידי התורה. טוב, אנחנו נראה לי נעצור פה, כבר 9:20. יש קטע מהתניא שרציתי בדיוק על הפסוק הזה, בהמות הייתי עמך, על העניין הזה של הנחת, לא נחת, על העניין של המלכות. אז התניא אומר ככה, הוא אומר שבעצם יש עצה נפלאה לזכות יש פה תניא? אני מתחיל להסתכל בפני. הוא אומר שזה עצה... בית חב"ד בקטניה. לא, יש. כמה זה פה מה... תניא. פרק מיובא, ממש. נכנסתי. הוא אומר, יש דרך ישר לפני איש, שווה לכל נפש, פרק מ"ו, וקרוב הדבר מאוד מאוד לעורר ולהאיר את אור האהבה התקועה מסותרת בליבו, להיות מהירה בתוקף אורה, כאש בוערה בהתגלות ליבו ומוחו למסור נפשו להשם, וגופו ומאודו בכל לב ובכל נפש, ומאוד, בעומקא דליבא באמת לאמיתו, ובפרט בשעת קריאת שמע ברגותה כמו שהתבאר. אז הוא אומר, זה נותן לך עצה, תבעיר אותך, זה ברנר, מצבי חירום. לא רק מצבי חירום, בכל מצב. והוא כאשר ישים אל ליבו מה שאמר הכתוב, כמים הפנים מהפנים, כן לב האדם אל לב האדם. פירוש, כמו שבדמות וצורת הפנים, שהאדם הרי במים, כן יראה לו שם במים אותו צורה עצמה. ככה ממש לב האדם הנאמן באהבתו לאיש אחר, הרי האהבה זו מעוררת אהבה בלב חברו אליו, גם כן להיות אוהבים נאמנים זה לזה, בפרט שרואה אהבת חברו אליו. כן, מה זה כמים הפנים לפנים? כמו שאתה מסתכל במים זה כמו מראה, אתה רואה את עצמך. ככה גם כשאתה מעורר את עצמך, יש לך בלב אהבה לחבר שלך, מתעורר גם בלב שלו אהבה אליך, כמו המראה. והנה זהו טבע הנהוג במידת כל אדם, אף אם שניהם שווים במעלה. ועל אחת כמה וכמה, אם מלך גדול ורב מראה אהבתו הגדולה ועצומה לאיש אידיוט ונבזה ושפן אנשים ומנוול המוטל בהשפעה. ויורד אליו ממקום כבודו, עם כל שריו יחדיו, ומקימו ומרימו מהשפעתו, ומכניסו להיכלו, היכל המלך, חדר לפנים חדר, מקום שאין כל עובר ושר נכנס לשם, ומתייחד עמו שם בייחוד וקירוב אמיתי, וחיבוק ונישוק, והתדבקות רוחה ברוחה בכל לב הנפש. כן? זה המשל, שאם אדם שהיה מוטל בהשפעה, היה ממש אדם שפל אנשים, הוא טורח פה להגיד כמה הוא למטה, איש אידיוט ונבזה ושפל אנשים מנוול המוטל בהשפעה, והקדוש ברוך הוא לוקח אותו ומחבק אותו, מנשק אותו, מכניס אותו למקום שאין חדר לפנים מחדר, מקום שאין שום שר ושום עבד יכול להיכנס שם. אז על אחת כמה וכמה שתתעורר ממנה אהבה כפולה ומכופלת בלב האדיוט ושפל האנשים, אז נפש המלך בהתקשרות הנפש ממש מלב ונפש מעומקא דליבא לאין קץ. ואף אם ליבו כלב האבן, המס ימס והיה למים, היא תשתפך נפשו כמים בכלות הנפש ממש לאהבת המלך. כן, אז זה המשל. המשל הוא לאדם נבזה ושפל שהקדוש ברוך הוא, שהמלך מקרב אותו, מכניס אותו חדר ואוהב אותו, אז בטח שהאיש הזה, זה לא יהיה כמה עם פנים לפנים, כמו שבני אדם שווים, אלא יהיה פי כמה וכמה יותר אהבה. כן? והנה, ככל הדברים האלה, ככל החיזיון הגדול הזה, יותר מאוד בכפלי כפליים לאין קץ, עשה לנו אלוקינו, כי לגדולתו אין חקר, והוא ממלא כל מין, מסובב כל מין.
אז הקדוש ברוך הוא, יש לו, נודע מהזוהר הקדוש, והארי ריבוי החולות והעולמות עד אין מספר, וכל אחד וריבו רבבות מלאכים לאין קץ, והקדוש ברוך הוא עוזב את הכל, וכולם שואלים, היה מקום כבודו, ועונים אלו כל הארץ כבודו, עם ישראל עמו, כי הניח הקדוש ברוך הוא את העליונים ותחתונים, ולא בחר בכולם, כי אם בישראל, והוציאה ממצרים, מרוות הארץ, מקום הזוהמה והטומאה, לא על ידי מלאך, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו, הוא בעצמו ירד לשם, כדי לקרבם אליו, וקירבו בייחוד אמיתי בהתקשרות הנפש ממש, מבחינת נשיקין פלא פלא דבר השם זו הלכה, והדבקות רוחה ורוחה, השגת התורה וידיעת רצונו וחוכמתו, דכל אחת ממש. אז הוא אומר, כשאדם לומד תורה, יש לו בחינה של הדבקות כמו נשיקה עם הקדוש ברוך הוא כביכול. וכשאדם, וגם זה בחינת חיבוק, כשאדם מקיים מצוות, זה כמו שהקדוש ברוך הוא מחבק אותו. דרמח איברים, דרמח פיקודין, דרמח איברים דמלכה. אז הוא אומר ממש שזה כמו שתי זרועות והחזה. יש מצוות שהן מבחינת ימין, יש בחינות שהן מבחינת שמאל, זה כמו טרנד דרואין. ממש כאילו כשאדם מקיים מצוות, כאילו הקדוש ברוך הוא מחבק אותו. אז הקדוש ברוך הוא מנשק אותנו על ידי לימוד התורה, מחבק אותנו במצוות. איזה אהבה. למי? מי שנמצא למטה למטה. וזה שאמר אשר קידשנו במצוותיו, כאדם מקדש אישה להיות מיוחדת עמו בייחוד גמור. וככה ממש ויתר על כן לאין קץ. יותר מהייחוד של איש עם אישה יש ייחוד נפש האלוהית העוסקת בתורה ומצוות, ונפש החיונית ולבושיהן באור אין סוף ברוך הוא. אז הוא אומר, זה היה גם בשיר השירים, רואים הרבה ששלמה המלך מדמה את החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא לייחוד חתן וכלה בדביקה חשיקה וחפיצה בחיבוק ונישוק. אז הוא אומר כאן, עכשיו, זה מה שקורה לכל אדם, ככה הוא בכל נפש מישראל בשעת עסק התורה והמצוות, ולכן חייבו רבותינו זכרונם לברכה לקום ולעמוד מפני כל עוסק במצווה, אף אם הוא בור ועם הארץ. יש לך יהודי שמקיים מצווה, באותו רגע הקדוש ברוך הוא מתחבר עמו, ולכן אתה צריך לקום מפניו. אז הוא אומר, בשביל זה כל המאמר פה, והיינו מפני השם השוכן מתלבש לנפשו בשעה זו, רק שאין נפשו מרגשת מפני מסך החומר הגופני שלא נזדכך, הוא מחשיך עיני הנפש מראות מראות אלוהים, כמו האבות וכיוצא בהם שראו עולמם בחייהם. הוא אומר, האבות, הם ראו עולמם בחייהם, הם זכו לראות את האור שיש במעשים, שיש בדבקות בהשם, שיש במצוות, שיש בלימוד תורה, שיש בהכל, הם ראו עולמם בחייהם, אבל אנחנו לא רואים. רבי נחמן פעם אמר, איך יכול להיות שיש כזה אור גדול, וכל המצוות שאנחנו עושים זה כזה אור גדול, ואנחנו לא רואים את זה, איך זה קורה? אז הוא אמר, מספיק מטבע קטנה שיש לך על העין, שאתה כבר לא רואה כלום. אז זאת אומרת, לא צריך, כן, אתה יודע, יש גם ביטוי כזה שאומרים, הוא רואה את הכל דרך הגרוש. ביטוי על מעסיקים ש... היום בגרוש כבר אין חור. על אדם שהוא קמצן, או מעסיק שהוא מתקדם, אומרים, הוא רואה את הכל דרך הגרוש. אז גם לנו יש גרוש. אז זה מה שמסתיר לנו. אז הוא אומר, הבעל התניא, אפילו שאנחנו לא רואים את זה, הדברים האלה קיימים, האורות האלה נמצאים, הדבקות עם הקדוש ברוך הוא קיימת, הדביקה חשיקה וחפיצה בייחוד גמור, יתר, ככה ממש ויתר על כן לאין קץ, זה הכל קיים. ופה הוא מפרש זה שאמר אסף ברוח הקודש בעד כל כנסת ישראל שבגולה. ואני בר ולא אדע, בהמות הייתי עמך, ואני תמיד עמך. שאפילו שאני בר ולא אדע, והייתי כמו בהמה בהיותי עמך, ולא אדע ולא ארגיש בנפשי ייחוד זה, אפילו שאדם לא מרגיש באמת את כל מה שקורה לו בזמן שהוא מקיים מצווה, הוא לא מרגיש את הדבקות ואת החיבוק של הקדוש ברוך הוא בקיום מצוות, ואת הנישוק בשעת לימוד תורה, אבל, ולא נופל עליו ומטה הפחד כמו שצריך להיות, אבל אף על פי כן אני תמיד עמך, כי אין החומר מונע ייחוד הנפש באור אין סוף ברוך הוא המלא כל עלמין, כמו שכתוב גם חושך לא יחשיך ממך. הוא אומר, לכן יש איסור חמור על יהודי לאכול חמץ בפסח, לעשות מלאכה בשבת. למה? הוא לא מרגיש שזה עושה לו שום דבר, זה לא פוגע בו, הוא לא מרגיש שזה מוריד אותו ברוחניות. הוא אומר, אני עושה ואני לא מרגיש שום דבר, זה לא מפריע לי. מה עשיתי? לא עשיתי אותו דבר. הוא אומר, זה לא קשור. אתה יכול להיות שאתה לא מרגיש כלום, כי יש לך מסך על העין, יש לך מטבע, מסתיר ממך את כל האורות שיש. אבל מצד האמת, זה מה שקורה באותו רגע.
ואני בר ולא אדע בהמות הייתי עמך, אני כמו בהמה, אבל ואני תמיד עמך. זאת אומרת, התיקונים נעשים כל הזמן, זה הרעיון שרציתי, שגם חיברתי כאן. זה הבחינה של הנון, שאדם אפילו שהוא בהמות הייתי עמך, בר ולא אדע, והוא לא מרגיש כלום, כי יש לו מסך על הפרצוף שלו, הוא צריך לזכור שמבחינת האמת הכל קורה, הכל קורה. אם יבוא מישהו שיש לו עיניים שיכול לראות שאין לו גרושים על העיניים, הוא יראה מה קורה, הוא יראה דבקות, הוא יראה חיבוק של הקדוש ברוך הוא יראה את כל מה שאדם פועל בעולמות, אבל אדם לא רואה את זה. אבל צריך להאמין, על ידי וידע ואמונה, זוכה אחר כך לעד בוא השמש, זוכה גם לדעת, זוכה גם להבין מה הוא עושה. שם יזכנו, בעזרת השם, זכות לחוכמה, לדעת, להבנה. יש קדיש?